עם היקרים שלנו, שעושים עבודת קודש לכל כוחות הביטחון, יחזק את גופם, נפשם, רוחם ונשמתם, וימשיכו לעשות את עבודת הקודש להם נאמנה, התקיעת שופר הזאת להצלחתם, שיתחתנו מוקדם ורק יצליחו. אני תוקע בשופר, כל אחד מבקש משאלה בלב בשקט, או בשפתיים בשקט או בלב. אלוהים לא רק של הדתיים, אלוהים של כל אחד, במיוחד איתכם, שאתם חוד החנית של עם ישראל, אמן.